אני חן רוזנפלד, וזאת התאומה שלי נועם. אנחנו גרות במגרון. היום אנחנו חוגגות את היום הולדת שלנו. כשאני אהיה גדולה אני ארצה להמשיך לגור כאן. כיף לי פה. אז אל תחשוב יותר מדי אם זה כדאי או לא כדאי, אתה יודע, אם לא עכשיו אז מתי. ואל תחשוב כל כך הרבה כמה זה קשה או לא יצא או לא שווה, לא תדע אם לא תנסה. באנו ליישוב לפני כמעט 10 שנים עם בן אחד קטן בן חודשיים, היום הוא כבר כמעט בן 10, ונולדו לנו פה עוד 4 ילדים אחריו, ברוך השם. התרחבנו פה בתוך הקרוון, ובעזרת השם אנחנו מתכוננים לבנות פה את ביתנו, בית קבע. השער עוד לא נסגר. חיי הקהילה הם מאוד מאוד תוססים, יש פה ספרייה מאוד פעילה, משחקייה, ג'ימבורי. אנחנו עושים פה המון פעילויות, בעזרת השם שנשאר פה לנצח. יהיה טוב, כל מי שנראה, הזמין אותו לשבת איתנו. קוראים לי איתי הראל, גר פה במגרון עם אוריה, אשתי ו6 ילדינו. הגעתי הנה בשנת 1999, ד' באייר תשנ"ט. המקום הזה הוקם מפאת חשיבותו, שמחבר בעצם גם את אזור אדם לכיוון עופרה, לכיוון צפון, וגם לכיוון תל ציון ופסגות, לכיוון מזרח. ובעצם המדינה שלחה אותנו פה באמצעות זרועותיה השונים, משרד השיכון, משרד התשתיות והביטחון וכו'. הקימו פה בעצם יישוב לתפארת עם 50 משפחות. במקביל משרד השיכון הכין פה תב"ע, תוכנית בניין עיר של 500 יחידות דיור, שבעזרת השם עוד תתממש. טוענים נגדנו שאנחנו יושבים על קרקע של ערבים, וזה ממש שקר והבל מוחלט. מעולם אף אדם לא נטע פה עץ ולא בנה פה בית, אין פה שום דבר של ערבי, אף ערבי פה לא רואה כמו כנגזל. זה שלום עכשיו שפשוט הלכו וחפרו בניירת ומצאו שיש נסחי טאבו לאזור, והלכו לספר לערבים שיש להם פה בעלות. זה חשוב שכולם יהיו איתנו ושנרגיש את זה שכולם תומכים בנו ואיתנו ומאמינים בצדקת דרכנו. חס ושלום, עד שבת הגדול, 31 למרץ 2012, יש פסק דין להחריב את היישוב הזה. אנחנו דורשים מכולם, מהציבור והמדינאים, מכולם לעשות הכל ולהתעשת ולעצור את הטירוף המוחלט הזה.